היי, שלום לכולם, ברוכים הבאים, מה שלומכם? עוד מנה לכבוד הפסח, לא מפקירים אתכם בפסח הזה. מנה של שפרה נחום, מצה במילוי תפוחי אדמה, מנה טעימה, קלה, להכנה. בואו מיד נצא לדרך. אוקיי, מילאתי קערת פיירקס גדולה במים, ועכשיו אני שם בתוכה 8 מצות במתכון של שפרה, כמות קטנה בחצי, אני הכפלתי, מרטיב אותם היטב. אפשר לשים יותר מים. אחר שהרטבתי היטב, מוציא אותם לתוך מגבת נקייה. אפשר לשים אחת על השנייה. ומשאיר את זה ככה בצד. סגור ומסוגר. עכשיו כאן בסיר אני מרתיח במשך חצי שעה, מבשל יותר נכון, 4 תפוחי אדמה עד שהם מתרככים. כעת תוך מחבת בגודל בינוני שופך 4 כפות שמן בערך, מחמם על להבה בינונית. אחרי שהשמן התחמם בינתיים, קצצתי כאן קצצתי לי שני בצלים, סליחה על התאונה שכמעט התרחשה. נחכה שהשמן התחמם. יש לנו כאן עוד דברים על הגז, קצת צפוף. פסח, מה לעשות? אתם רואים, אני מכין גם לשונות וגם התפוחי אדמה מתבשלים להם. טוב, השמן התחמם, נוריד אליו עכשיו את הבצל בזהירות. ואני מתגן עד הזווה. כשהבצל מזעיף כמו שאתם רואים, אפשר לכבות את האש ולהניח בצד, לחכה לתפוחי אדמה. סיימתי לבשל את תפוחי אדמה, הם התרככו, וכעת אני סיננתי אותם מהמים ונותן להם להתקרר. אוקיי, תפוחי אדמה התבשלו, קילפתי אותם ועכשיו אני מורח אותם, נתתי להם גם קצת להתקרר על מנת שאפשר יהיה לקלף כמובן. אני מורח היטב. אתם רואים, עדיין עולים הם קצת עדים. כעת אני מוסיף את הבצל, את שני הבצלים שטיגנתי קודם. ושתי כפיות מלח. שים כף. כאמור, הכמות שלי כפולה מהכמות של שפרה, קחו את זה בחשבון, ואני מערבב ביחד. אוקיי,
סבבה. אוקיי, כעת לוקח את המצות שרטבתי קודם, חותך כל מצה לחצי, נשאיר חצי אחד בצד, נעבוד עם החצי הזה. לוקח כף, אני מניח פירה בנדיבות בקצה, ברד יפה, ופשוט מגלגל. אם הרטבתם טוב את המצות, צריכות להתגלגל בקלות. זה המוצר הסופי. אני מניח פה כאן בתבנית שהכנתי לי, רואים? כך אני עושה עם כולם. רוצים לעשות עוד אחת? יאללה, בואו נעשה עוד אחת. כף קדושה כזאת לכל מצה, מסדר אותה יפה ומגלגל. תנו הידוק עם כל גלגול ותניחו כשהתפר כלפי מטה. זהו, כך אני עושה עם כולם. אוקיי, אז סיימתי לגלגל את כל הגלילים. יצאו לי סך הכל 16 גלילים מ-8 מצות, ועכשיו אני אתגן אותם. אני שובר כאן לתוך הקערה הקטנה הזאת 3 ביצים, עכשיו מעט לשקשק אותם. אוקיי, עכשיו לאותה מחבת בה השתמשתי קודם, אני שופך לפחות חצי כוס שמן, מחמם אותו בתאווה בינונית, תן לו להתחמם. תכין לי פה גם בצד תבנית נוספת עם נייר סופג שלי אני אוציא את הגלילים. אוקיי, אני מחכה רק שהשמן יתחמם, עוד שנייה. והתהליך מאוד פשוט, לוקחים גליל אחד, טובלים אותו בביצה משני הצדדים ו... אנחנו פשוט מניחים אותו בשמן כשהתפר כלפי מטה. עושה עוד אחד, טובל אותו היטב בביצה שני הצדדים ומניח בשמן כשהתפר כלפי מטה, עוד לא לגמרי התחמם. כך אני עושה עם כולם בערך משהו כמו חצי דקה מכל צד, זה הטיגון עד שהם זהובים, ואני אוציא אותם לנייר הסופג כמובן, תכף תראו. אתן להם קצת להתחמם, נשטוף רגע את הידיים. השמן עוד לא היה חם לגמרי, תשמרו לכם את השמן כאן בצד, אולי תצטרכו אותו. אפשר להפוך עם מזלג. ולהשתמש במלקחיים כאלה של מנגה בשביל להוציא אותם.
וכאמור לאחר כחצי דקה אני הופך לצד שני ונותן חצי דקה נוספת, כך אני עושה עם כולם, ולאחר הטיגון פשוט בקלות מעביר לנייר סופג. כאמור כך אני עושה עם כולם. רציתי להראות לכם גם מקרוב, תראו איזה יופי זה נראה. וכאן כאמור אני מוציא את המוכנים בצורה הבאה. מקבלים צבע זהוב יפה. זהו זה. תודה לשפרה נחום על המתכון המשובח הזה, הכל כך יפה ואסתטי לפסח. שיהיה לכם בתיאבון ולהשתמע במתכונים הבאים. ביי ביי.